תפילת העשירייה. בורא יקר, בהודיה על הקיים ובתפילה ובקשה לחיבור יתר לב החברות ללב אחד, כלי שלם ראוי לאורך, עזור לנו להרגיש את הרצון המשותף של העשירייה ולתקן אותו, כדי שנגיע למטרה ביחד כחברה אחת בלב אחד. עזור לנו לעורר אחת את השנייה לעבוד בעוצמה וכוונה להשפיע, לעשות לך נחת רוח ולהרגיש מזה שכר. עזור לנו לממש מה שהכנת לנו בצורה הכי רצויה עליך. תוסיף וחסר כדי שנוכל לעשות לך נחת רוח. בורא, אב יקר, תודה על רחמך הגדולים. שמע את תפילות החברות וגמור את עבודת החיבור בידיך. עזור לנו להיות כמוך. השיבנו לעבודת קודשך, שתהיה כל שמחתנו לשמש רק לך. עזור לכל החלקים שלנו להתחבר, ותן כוח לחברות לפנות אליך בבקשה ובתפילה אמיתית. ברוך אתה אדוני הטוב והמיטיב. אמן ואמן.